10 שעות עובדים עד שמגיעים הביתה, אנטונלה, גבריאלה, מוצרלה, חדשות, ופתאום הוא ישנו. מה קרה? התעוררה הבעיה. מה המצב? התעורר הצד. סקאט נופל עליה. עכשיו היא אומרת, אתה נורמלי? מה יש? למה לא? מה למה לא? אני עייפה. פתאום נהיית עייפה. זאת אומרת, לא רק שאני עייפה, אני מתה. שמתם לב שגברים מתעלמנים בלילה? בהמוניהם? לא סתם. עכשיו, מה היא עושה? תורמת את גופה למדע ושיהיה שקט. המשכת עוד הרבה זמן אחרי שנרדם? בבוקר הוא קם, אומר, מה אני הכאפתי לך? היא אומרת, לא, למה? מרכיזס. אז רבותיי היקרים, תעשו סקס, לא אחרי 10:30, היא במוות קליני. דבר שני, לא לנגוע בה כי זה התעללות בגבייה. והכי חשוב לעשות סקס בבוקר. גם תדעו שאתם ראשונים, אבל לא אחרונים.